אמי היקרה, חביבה המופלאה והאהובה. כן, בני היקר היחיד הנחמד והמתוק. אמי היקרה, חביבה והמופלאה. בני היקר היחיד והנחמד. אמי היקרה והחביבה. בני היקר והיחיד. אמי היקרה. בני היקר. היקרה. היקר. אמי. בני. אי. בי. סיגי לי מי היקרה. אוכל להחליף ממך מספר מילים? בהחלט. או, קשה. קשה לי לפתוח את סגור ליבי ולספר לך מה קום מעיק עליי. או, קשה. משה פנחס, האם מתכוון אתה לעזוב אותנו את הוריך לטובת תל אביב יפו ולנסות להגשים את עצמך בעיר הגדולה? כיצד ידעת זאת אמי היקרה? אמא יודעת הכל. אל תבכי אמי היקרה, אל תבכי. נסי להבינני, חייב אני לעזוב אותך, חייב. אך משה בני היקר. אמא. מדוע? אמא. מדוע? אמא, מה לך? מדוע? אמא לך? מדוע? משה, מדוע? מדוע? משה! חייב אני לעזוב אותך, אמא. חייב. משה בני לא יקר יותר. מעתה לא בן נטלי, לא בן של בנך ולא בן של אביך. מעתה לא נראה עוד את זיו פניך לעולם. לך מכאן, לך אל העיר הגדולה, לך אינה על זה בבירים. ואכן, הלכתי. ואכן, משה, אני מבין שעם ברכת הדרך המפוקפקת הזאת של אמך, אתה שם פעמך אל העיר הגדולה. אחוז תקוות, כן. כן. רציתי לשאול אותך שאלה קטנטנה. כן. אני שמעתי שהמדרכות בתל אביב מצופות בזהב וכולם חביבים ונחמדים שם. אכן, שמעת נכוחה. הנכון הדבר? הנכון, אף נכון. אשכרה נכון? אשכרה מאוד נכון, כן. כי שמעתי שפרחות ופושטקים קודשים את חברות העיר. פרחות ופושטקים ישנם, אבל גם אנשים ברי דעת וברי שכל סובבים בתל אביב. ואתה בר שכל, לא? ואני מן הפרחות. אמור לי נמשה. האם תיאמה בלבך איזה תקווה או איזה חלום גדול שרצית להגשימו בעיר הגדולה? כמובן שהיה לי את החלום שכל בן טיפש עשרה חולם, כל בן תשחורת, לפגוש את כוכבנית התקשורת האדירה, ראומה אלדר, ולשאול אותה מה השעה. החלום זה לא בהישג ידך. כמובן שלא. יחד עם זאת, כפי שמכיר אני את בעיותיהם של הצעירים, הסטודנטים, בני גילך, בעיית קורת הגג היא המעסיקה אתכם הלא נכון? אכן, לא היה לי איכן לשכן את גופי הטוב. ולמזלי פגשתי סטודנט, בעל דירה, שהסכים לבחון אותי לדירתו. שים לב, אתה עומד עכשיו לעבור בחינה קשה ביותר, שבאמצעותה נקבע אם אתה מסוגל להיות בדירה או לא. הבחינה קשה, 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 קשה וקשה. יש שאלות? כן, אתה עם החולצה? כן. הבחינה קשה? התשובה כן. יש עוד שאלות? כן, זה עם המכנסיים, כן, כן, אתה. זה שמאסס. לא, רציתי לשאול מה שקודם שם. אוקיי. מוכן? מוכן. שם? משה. תעודת זהות? 579. מין? זכר? תאריך לידה. 14 לשמיני. מקום לידה. כאן? שנות לימוד? 12. צבא? ג'ובניק. עיסוק? לא. גיל? 27. חציל? כן. קום. גובה? 1.72 מ. אורך מיטה? 1.78 מ. עקב חזה? 60. עקב מותניים? 90. מותן נעליים? 60. מותן שיניים? שפיר? מותן רגליים? בעיר? בת חולים? כללית. בקרוב אני עובר למכבי. יש הרבה רעש בדירה שלך. כן, פשוט מוכרים לכלב למטה. כן, משה. כן. איזה סוג מוזיקה אתה אוהב? או אולי כדאי. כל אם אתה מרגיש, פופ-רח. פופ-רח, אכן. כן. זה להקת הרגעי הבריטית י' ב-40, להקת הרוק העירית י' 2, זמר הפופ כל אם אתה מרגיש. יפה. וחיוב. בהחלט. משה, אתה מעשן? אני לא מעשן. זאת אומרת, אני עדיין לא מעשן. זאת אומרת שמחר אני מתחיל לעשן. כמה? 700 אלף פקט דובק ביום. יפה מאוד. העדפות מיניות? נשים, כמובן. מה, אתה מתכוון גם ל... אם צעיר בשביל הדירה, מנסה גם את זה. טוב מאוד, עברת לסדנה ולגיבושון ואתה בדירה. אני בדירה. נפלא. איך הייתי? נפלא. יוד. עברת את הבחינה. אכן, אכן היית יוד, אבל חלום ודירה, זה עוד לא מספיק כדי להיות תל אביבי יפואי כהלכה, נכון? נכון.
רציתי להיכנס לבונג'ה המקומית. ולמה זה לא עלה בידך? רואה אתה מדוע. בפניך. כן. אך מזל התמזל מזלי. כן. ודמיתי דמיון מפתיע לאדם שהוא אחד מאבני היסוד של תרבות הרוקנרול הישראלית. אמנם. אדם ש... התמזל מזלי והוא... אני לא מאמינה! אני לא מאמינה! זה משה? הלו, מי את? בחורצ'יקה, מי את? אני לא מאמינה! אני פשוט לא מאמינה, אתה משה? אני משה, בחורצ'יקה, מי את? שבי. רגע, אתה מדבר אליי? אני לא מאמינה! מי את? מה שמך? ג'אבקה. ג'אבקה. אני יכולה לדבר איתך? בטח. יואו, הוא מדבר אליי! בסדר. הוא נגע בי! אספתי כל פיסת מידע אפשרית עליך. תקליטים לבנים, הופעות חיות בווידאו שמעולם לא עשית, שטופה עליך, דוקה עליך לעד. שלך... ג'אבקה. אני רוצה שתחתום על התקליט שלך, אם אתה יכול. של מי התקליט הזה? שלך מפגח. אם אתה יכול לחתום עליו... נחתום לך עליו. בבקשה, אני אחתום לך. אני לא... ואם היא לא אכפת לך, אני רוצה לקרוא לך שיר שכתבתי עליך בשיעור מולדת. איזה שיעור? שיעור? כמו? שיעור כתבי בדיוק שיעור טרוסבא. אני יכולה? בבקשה, חבר'ה, קצת שקט פה, ג'אבקה קוראת שיר. גבריאל, שקט. תודה. אני קצת מתביישת. אין מה להתבייש, מה יש לי מתבייש? מה בואו? למצלמה, ג'אבקה. ג'אבקה, בבקשה. בשיעורים אינני מתרכזת, את שמך ביומן שוב ושוב רושמת. משה הגנוב, משה החתיך, הזמר המוכשר עם השיער התמיך. בשבילי, אתה תמיד עשר, ויש לי אופניים עם גלגלי עזר. עזר? מה? מי כתב את השוטו? את לא? כנראה שאני מפגרת. ולסיום, תקווה אחרונה, אנא עזוב את אורנה. שלך, דאבה. מי זאת אורנה? אשתך מפגר. אשתי? רגע, רגע, ג'אבקה. התגרשתם? ג'אבקה, שנייה, יש פה את זה אירונה, אני חושב, ג'אבקה. רק שנייה, ג'אבקה. ג'אבקה, רק שנייה. משה, היא חושבת שאתה נשאר. רגע, זמר. זמר. וידאו. שיער סמיך. תקליטים. כן. אדם מוכשר בצורה בלתי רגילה. משה דאץ. היא חושבת שאתה משה דאץ? ג'אבקה, את חושבת שאני הזמר משה דאץ? רגע, סליחה, מי אתה? אתה משה, נודעת על ביי. רגע, איזה משה? פרסטר. תתבייש לך! ג'אבקה, ג'אבקה, תראי מפה! ג'אבקה, תראי מפה! תתבייש לך! גבי פה. אהה. אני לא מאמינה! גבי ברלין! תודה רבה לכם, משה פרסטר וטל פרידמן, תחזרו לעצמכם. ובכן, קהל כזה, הלוואי שהיה לי בחיי כל תוכנית. אכן מרענן היה הדבר, תודה רבה לכם, באמת בהצלחה.